ערב טוב שוב לכולם, כמו שאמרנו שמי עירה טולצ'ין, וככה החיים הפכו אותי בעל כורחי למומחית למשברים. ואחרי כל מה שעברתי החלטתי שמה שהכי חשוב לי לעשות זה לתת לכם את השניים-שלושה טיפים הכי פשוטים על איך באמת לשמור על התודעה שלנו, ואיך להביא את עצמנו למצב שאנחנו יכולים לצלוח תקופות קשות בחיים, וגם לחיות חיים שמחים מלאים, והעיקר, אני אגיד לכם סוד אחד קטן, אין לי שום אג'נדה, העיקר שנהיה שלמים עם עצמנו, עם מי שאנחנו, בכל רגע. ומה שקורה בעיתות של משבר זה שהמשבר מאוד מפלג אותנו. אנחנו מתמודדים עם כל מיני אירועים ונסיבות בחיים, שבאותם נסיבות אנחנו בעצם נדרשים לפעול על מנת לטפל במצב, ואם לא נפעל אז יכול להיות שהמצב רק יחמיר. זוהי בעצם ההגדרה המילונית של משבר. ועוד דבר אני אזכיר לכם שמשבר בעצם זו מילה בעברית שהגיעה מהתנ"ך, וזה בעצם הכס, כס הלידה של היולדת, ששם נולדים חיים חדשים, כך שבעצם הטענה הגדולה שלי היא שכל משבר הוא גם הזדמנות, אם כי לפעמים בעיתות של משבר קשה לנו לראות את זה. ועוד טיפ אחד קטן לפני שנצלול לתוך הסיפור, אנחנו הולכים לדבר על דבר מאוד מאוד פשוט, כמו שכבר נגענו במדיטציה, אנחנו הולכים לדבר על תשומת לב. כי תשומת לב זו האנרגיה שלנו, זה כוח התודעה שלנו, ולאן שתשומת הלב שלנו הולכת בכל רגע נתון, לשם תזרום האנרגיה שלנו, ושם תהיה התודעה שלנו. אז פעולות מאוד מאוד פשוטות, ודברים מאוד מאוד פשוטים שאיתם אפשר לעבוד. אז שמי עירה טולצ'ין, אני נולדתי בשנות ה-80 בברית המועצות, רוסיה של היום, רחוקה מעולם הרוח, רחוקה מעולם תודעה. נולדתי למשפחה ככה הישגית, הייתי תלמידה טובה, שיחקתי שחמט, ניגנתי פסנתר, הייתה לי מערכת יחסים מדהימה של אהבה עם אמא שלי, הרגשתי מאוד מאוד אהובה כל החיים, ואז נולד לי אח קטן, ובאותו רגע שהוא נולד, אני הרגשתי איך אני בעצם חובה. אני לא אגיד שלא חוויתי יותר אהבה, אפילו יותר אהבה, אהבתי את אחי, אהבתי את אמי, אבל אותם יחסים של בלעדיות, של אהבה שהיו לי עם אמי, באותו רגע נפתחה מערכת יחסים חדשה. זה בעצם היה המשבר הראשון הגדול של חיי, שהמסקנה שקיבלתי אז כילדה קטנה זה שאני צריכה מאוד להתאמץ ולעבוד מאוד מאוד קשה, על מנת לקבל את האהבה של אמי בחזרה. אז באמת עבדתי מאוד מאוד קשה, הצטיינתי, הייתי בכל החוגים, ובגיל 15 עליתי לישראל. גם כאן לקחתי על עצמי מטרה ללמוד את השפה העברית, להצטיין ולהגיע לשיא מבחינתי. הפכתי להיות עיתונאית. ישבתי באולפני טלוויזיה של ערוץ 13, ערוץ 12, הייתה לי פינת צרכנות ועוד פינות בתוכניות הבוקר והערב בטלוויזיה. וגם אז הרגשתי שאני ממש מצטיינת, אבל בשום שלב לא הצלחתי לקבל ולמלא את הבור הזה שנפער בי כשהייתי ילדה קטנה, כשחיפשתי את האהבה של אמא שלי. כן, כבר הייתי נשואה והיו לי ילדים קטנים, אבל בתקופת הקורונה הגיע גם משבר גדול בנישואיי. ואז שוב נזכרתי והסתכלתי ואמרתי, רגע, מה אני צריכה לעשות כדי לקבל ולמלא את הבור של אהבה? מיותר להגיד לכם ששום דבר שעשיתי בחוץ, כשהופעתי בטלוויזיה או עשיתי בעצם מאמצים גדולים, לא מילא את הבור הזה. רק כשהתחלתי באמת את הנושא של התפתחות אישית והתחלתי ללמוד את דרך הזן, גיליתי ששום דבר שאני אעשה החוצה לא ימלא את הבור שנפער בתוכי פנימה. ודווקא כשהתחלתי לעבוד באגודה למלחמה בסרטן, כנראה שלא סתם הגעתי לשם, משהו בחיים שלי הוביל אותי לשם. שם בתוך שנה וחצי בתפקיד הזה שעשיתי הסברה למניעת מחלת הסרטן בארגונים ובבתי ספר, חליתי בעצמי בסרטן השד. ואז הסתכלתי על החיים שלי והבנתי שאם כל תשומת הלב שלי תהיה בחוץ, אם אני אבזבז את האנרגיה שלי רק החוצה, מי יאהב אותי, מה אני צריכה להגיד, מה אני צריכה לעשות על מנת לקבל אהבה, אני גם לא אוכל למלא את הבור הזה וגם אמשיך לתפקד כשאני שוחקת את עצמי. וכשהייתי לבד בבית, וכשהתמודדתי עם כימותרפיה ועם ניתוחים קשים, וכשנדרשתי באמת לתת תשובות כשאני מסתכלת על עצמי במראה ואין לי שיער על הראש, והמראה שלי שכל כך אהבתי אותו כל החיים כבר לא יכול לשרת אותי, גם אף תפקיד שמילאתי בחיים שלי כבר לא יכול לשרת אותי, נדרשתי לשאלה אחת: מה זאת אהבה? ואיך אני יכולה לאהוב את עצמי גם במצב הקשה הזה של החיים?
אז התחלתי לעבוד עם מיינדפולנס, התחלתי לעבוד עם תשומת לב, התחלתי לעבוד עם להעריך כל רגע בחיי, בין אם שאני נמצאת עם הילדים שלי, ובין אם שאני נמצאת עם עצמי לבד, גם במצבים לא פשוטים. התחלתי להסתכל על כך שהתודעה שלי כל הזמן צריכה להיות מכוונת למה שבאמת קיים, למה שיש בחיים שלי, וממש ממש לאהוב כל רגע. אז גם להבחין ברגעים וגם לאהוב אותם. ומתוך זה להתחבר לאהבה פנימה, אליי. אז אם יש לי מסר אליכם, זה לאהוב את עצמכם ולאהוב את מה שכבר קיים בחיים שלכם, גם בתקופות קשות. תודה רבה, אירה, על מסר מדהים של אהבה, בהחלט מסר חשוב. אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות. ואנחנו עוברים עכשיו לדני גולן. דני גולן, מי שלא מכיר,